שלום חברים יקרים, מה שלומכם? זיכה אותנו הקדוש ברוך הוא שנולד לנו בן זכר, ואנחנו בעזרת השם נכניס אותו בברית המילה בערב פסח, ככה לפני פסח. ויש קשר מיוחד בין מצוות המילה לבין מצוות פסח. גם בתורה כתוב שכל ערל לא יאכל בו, זאת אומרת שמי שלא עשה מילה לא יכול לאכול קורבן פסח ולהשתתף בקורבן. לכאורה מה הקשר? וגם גם כתוב בספר יהושע, שיהושע מגיע לארץ ישראל, שקודם כל שתי המצוות האלה נעשו בסמיכות. קודם כל הקדוש ברוך הוא אמר לו למול את עם ישראל, ומיד אחרי זה הם עשו את חג הפסח. אז מה הקשר בין שני הדברים? לכאורה נראה שאין קשר. אז התשובה היא ששתי המצוות האלה הן מצוות מאוד מאוד שורשיות, שבעצם מורות על הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הקשר המיוחד, העוצמה של הקשר והברית, ברית זה קשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, היא מתבטאת בעצמיות שלנו, בדם שלנו. כמו שאומר הנביא יחזקאל על מצוות המילה, אנחנו גם אומרים את זה בליל הסדר: ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי. ואומר לך בדמייך חיי. אז אומרים חז"ל שזה על שתי מצוות שנסתרו ישראל: דם הפסח, שחיטת הפסח, הקורבן הפסח, ודם המילה. ומה מיוחד? מה בעצם זה רומז לקשר הזה בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל? התשובה היא שהקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא זה קשר דם. זה קשר שהוא בלתי ניתן לשינוי ולבחירה אחרת. וזה מה שמיוחד ומייחד אותנו כעם ישראל, שנקראים בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. זה כמו שהבן הוא הבן של אבא שלו, והדם הוא אותו דם, יש לו קשר דם עם אבא שלו, אז גם אנחנו יש לנו קשר דם עם הקדוש ברוך הוא. ובעצם אפשר לראות את מה שאומר הנביא: בדמי חיי. בקשר דם הזה הוא זה שגם נותן לנו חיים, זה מה שמעניק לנו משמעות לכל חיינו, מכיוון שמכאן והלאה אנחנו צריכים להתנהג לא כמו הגויים, אלא כמו יהודים, כמו בנים של הקדוש ברוך הוא. אז כל ההתנהגות שלנו צריכה להיות שונה. זה בעצם פסח, שזה בעצם הכניסה של התחלה של עם ישראל, וזה בעצם ברית המילה, שזה התחלה של האדם בעולם שלו, שבשניהם בעצם אנחנו מראים על איזשהו קשר דם שהוא מוטמע בנו בעם ישראל, ואנחנו, כמו שאמרתי, מתנהגים שונה מהגויים. אנחנו לא יכולים לדבר כמוהם, אנחנו לא יכולים, יש לנו מצוות שלנו, תרי"ג מצוות, אנחנו לא יכולים להתנהג כמוהם. יש לנו את התרבות שלנו ואת התורה ואת המצוות שלנו, שהם הדרך שמתאימה לדם שלנו, והם צריכים להיות בדם, הם צריכים להיות בטבעיות שלנו. ונסיים ברמז קטן ויפה, שבעצם שתי המילות, שתי המצוות האלה קשורות גם בעצם לדיבור. גם ברית מילה, כן, למול זה לחתוך, אבל למול גם מילה זה גם דיבור, לשון מילים. וגם פסח זה פסח, כמו שחז"ל דורשים, כי צריך מצוות, יש מצווה בתורה: והגדת לבנך, שהעיקר הוא בדיבור. ובעצם שתי המצוות האלה רומזות לנו שהדיבור שלנו לא יכול להיות אותו דבר. אנחנו צריכים לדבר טוב, כמובן להימנע מדיבור שלילי, וכמובן לדבר חיובי, לדבר בשבח הקדוש ברוך הוא, תפילה, שירה והודיה, ובעזרת השם שנזכה תמיד להודות ולהלל לקדוש ברוך הוא. חג שמח ומבורך.